אם אנחנו מסכימים להיכשל, ליפול, לקבל פידבק, בוא לא נגיד שלילי, אבל לא כמו שציפינו. לראות תוצאות לא כמו שרצינו. אם רק אנחנו נהיה מוכנים לזה ונסכים, ונגיד לא קרה כלום, למדתי, המשכתי הלאה, תודה רבה. אז אנחנו נצליח להגשים את כל החלומות שלנו, ונצליח להשפיע בצורה הרבה יותר רחבה. מכל הכישרונות. זה קורה לנו לא רק בקריירה או במקומות עבודה, או מול הלקוחות. זה קורה לנו גם ברמה בסיסית, מול חברים, מול משפחה, כוועד הורים בגן או כוועד הורים בבית ספר. אנחנו עוצרים את עצמנו הרבה פעמים כי אנחנו פוחדים מהתוצאה, שתתקבל תוצאה שאנחנו לא אוהבים אותה. או שחלילה מישהו יגיד שאנחנו לא טובים במה שאנחנו עושים. ואז מה זה עושה לך? ואז מה זה עושה לך? איך אתה לוקח את השברים האלה ויוצר מוצר משופר וממשיך הלאה. זאת גולת הכותרת. זאת העבודה. זאת העבודה. זאת העבודה.